אשר לשלומו ישוגני מנשי גופיו חיובים דובחו מיועד לרעי הזמונחו דובים שמנטור הרשמחו על כן אבוכו שיר השירים אשר לשלמה, ישקני מנשיקות פיהו, כי טובים דובר מיהי מני. לריח שמניך הטובים, סמן תורת שמך, על כן עלמו ועלבוך. מושכני אחריך נרוצה, הביאני המלך חדריו. נגיד לך ונשמחה בך, נזכיר את דודיך מיהי. מישרים אהבוך. שחורה אני בנבא בנות ירושלים, כעולי קידר, כיריעות שלמה. אל תראוני שאני שחורץ, ששרפתי השמש. אל תראוני שאני שחורץ, ששרפתי השמש. בנעימי מחרובי, סמוני נותרה את הקרמים. קרמי שלי לא נתרתי. אגיד לי שאהבה נפשי, איך תראה, איך תרביץ בצהריים? שלמה יהיה כאותיה על עדרי חבריך? אם לא תדעי לך יפה בנשים, היפה בנשים, צאי צאי לך, צאי צאי לך. בעקבי הצון נוראי את גדיותייך, על משכנות הרועים, על משכנות הרועים. לסוסתי ברכבי פרעה דימיתך רעייתי, נבול לחייך בתורים, צוואריך בחרוזים. תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף. עד שהמלך במסיבו נרדי נתן ריחו. צרור המור לי, דודי לי, בן שדי ילין. אשכול הכופר, דודי לי, בחרמי עין גדי. הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך חיונים, עינייך חיונים. יא יפה דודי אף נעים, אף ארצנו רעננה, קורות בתינו ארזים, רהיטינו ברוטים. אני כתבת, אני חבצלת השרון, חבצלת השרון, כשושנה בין החורים. כן, כן, רעייתי, רעייתי בין הבנות. כן, כן, רעייתי, רעייתי בין הבנות. כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים, כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים. בצילו עמדתי וישבתי, ופריו מתוק להיקי. בצילו עמדתי וישבתי, ופריו מתוק להיקי. הביא אני אל בית היין, ודגלו עלי אהבה, ודגלו עלי אהבה. שמחוני בעשישות, רפדוני בתפוחים, כי חולת, כי חולת אהבה אני. שמאלו תחת לראשי, וימינו תחבקני,
וימינו דרכני. השבעתי אתכם בנות ירושלים, בצבאות או בעילות השדה, אם תאירו ואם תעוררו את האהבה, עד שתהפץ. כל דודי, כל דודי, כל דודי, הנה זה בא, מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות. דומה דודי לצבי, או לאופר היעלים, דומה דודי לצבי או לאופר היעלים. הנה זה עומד אחר כותלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. ענה דודי ואמר לי, קומי לך, קומי לך רעייתי יפתי ומחילך, קומי לך רעייתי יפתי ומחילך, כי הנה הסתיו עבר, הגשם הלף הלך לו, הניצנים נראו בארץ את הזמיר, הגיע וכל התור נשמע בארצנו, התאנה חנתה פגעה ועד פה הגפנים סמדר נתנו ריח. קומי לך רעייתי יפתי ולחילה. יונתי בהגבי הסלע, יונתי בסתר המדרגה, הריני את מרייך, שמיני את קולך, קולך. הריני את מרייך, שמיני את קולך, כי קולך ערב ומראך נווה, כי קולך ערב ומראך נווה, אחזו לנו שועלים, שועלים תנים, מחבלים קרמים, וחרמנו סמדר, וחרמנו סמדר, דודי לי ואני לא הרואה בשושנים, עד שיפוח היום ונעשו הצללים. סוף. ומלך הדודי לצבי או לאופר הילים על הרבטר. אממה מרנה. ג' על משכבי בלילות.